שלום לכם, צהריים טובים, אני שרה בק, ואנחנו ב-20 לייב עכשיו, בחצי שעה הקרובה. אני אענה לשאלות שאתם הצופים, הגולשים, שולחים אליי. ועד שאתם תשלחו לנו שאלות, אני רוצה להגיד לכם דבר מאוד מאוד חשוב בעיניי, ממש לימים האלה. אני כבר עשיתי את החיסון השני, עוד לא עברו 10 ימים, אבל הימים האלה הם קריטיים ממש כדי שאנחנו נשמור על הבריאות שלנו. אנחנו בימים האחרונים, נקרא לזה המלחמה במגפה, הרבה פעמים בסוף המלחמה אנחנו רואים ככה איזושהי חלשות, ואנשים כבר לא לגמרי מרוכזים, רואים כבר מדמיינים את הבית, מדמיינים שנגמרה המלחמה, אבל הימים האלה הם הכי הכי קריטיים וחשובים. עדיין יורים עלינו, מה שנקרא, וכדאי ממש, א', לשמור על הכללים, גם אם אתם התחסנתם בפעם השנייה, גם אם עברו 10 ימים מהחיסון השני שלכם, וקל וחומר, אם טרם התחסנתם, ואני קוראת לכם ללכת ולהתחסן, אנחנו רוצים לצאת מהמגפה הזאת, וכמה שיותר אנשים מחוסנים יהיו, כך אנחנו נצא מזה יותר מהר. והתקופה הזאת היא קריטית, קריטית כדי שאנחנו נשמור על החיים שלנו, של אחרים. יהיה מאוד מאוד טיפשי להידבק במחלה הזאת בימים האחרונים שלה, של, במגפה הזאת, ואני ממש קוראת לכם להתחסן, לשמור על הכללים, להקפיד על הכללים האלה גם אם אתם כבר אחרי חיסון שני. ובזמן שיש לנו כאן אנחנו נאפשר לכם לשאול שאלות. בואו נראה מה כתבתם לנו כאן. אתם מוזמנים כמובן כל דבר שעולה על דעתכם, אם זה בתחום הפוליטי ובתחום הבריאותי, מה שאני יודעת כמובן, מה שבא לכם אתם מוזמנים לשאול אותי. אבל אני לא רואה את השאלות, אז תכף אני מקווה שזה יגיע אליי. בואו נדבר עד שיסדרו את זה. הנה, יש לי מיליון שאלות אלייך, לא יודע במה להתחיל. תתחיל. שבוע טוב לערוץ הצפוי. הצפוי? מה התכוונתם? בואו נראה. הערוץ השפוי, הנה. ואת עיתונאית ענקית, תודה רבה. אתם כותבים לי כל מיני לבבות ואומרים לי שזה ערוץ השפוי, אבל פשוט תשאלו שאלות, בסדר? לזה אני לא יכולה להתייחס. כן, ארז, מה אתה רוצה לשאול? תכתוב לנו שאלה, אחרת אני אבלבל לכם במוח עוד הרבה זמן. בינתיים אני אגיד לכם מה אני חושבת שצריך לקרוא בתקופה הקרובה. כיוון שאנחנו נמצאים כבר בפתחה של מערכת בחירות רביעית, ועל פי מה שנראה, מדינת ישראל חצויה ממש, ולא הכריע האם היא ימנית או שמאלנית, ואנחנו נראה שוב שוויון בין הגושים, אמנם השוויון הזה הוא יחד עם הערבים, אז אנחנו נמצאים כנראה לפני מערכת בחירות חמישית. ואם אנחנו רוצים לשנות את זה, ורוצים שהדבר הזה לא יחזור על עצמו שוב ושוב ושוב, בעיניי. הדבר הראשון שהממשלה הנבחרת עושה, היא לחוקק חוק שבחירות הן פעם ב4 שנים. אי אפשר להפיל ממשלות כל חודשיים, שלושה. מה שיוצא אני מרוצה, אומרים לילדים, זה מה שאנחנו צריכים להחליט עכשיו, כיוון שבלי זה המשילות במדינת ישראל היא פשוט על קירי תרנגולת. אנחנו רואים כל פעם ממשלות קמות ונופלות, ומיד אחר כך צריך ללכת שוב לבחירות. הדבר הזה הוא לא סביר בעליל. מה זה? אילי פינטו שואל האם נעבור להפיק 14. בהחלט, זה הולך לקרות בעוד כחודשיים, ולחלוטין אנחנו הולכים להיות ערוץ 14, קרוב ל-12 ו-13 על השלט, אז אתם בהחלט תתרגלו לזה. בואו נראה. שימו לב, אני לא יודעת לקרוא ערבית, אז אני לא יודעת להגיד איך קוראים למי ששלח לנו. לא בא לכם לשתף עיתונאי ערבי איתכם ברמה המקצועית והשפויה שאתם עושים פה, אוהבת ערוץ, תודה רבה לך, ואני ממש ממש מצטערת באמת שאני לא יודעת, פעם ידעתי לקרוא ערבית, עכשיו אני לא יודע, אז תודה רבה שכתבת לנו. אלי
שואל אותנו, כמה יבחרו לציונות הדתית, לבית היהודי ולימינה? שאלה מאוד מעניינת. קודם כל, הבית היהודי בסופו של דבר החליטו שלא לרוץ בבחירות האלה. ובעצם מבחינת המפלגות שנחשבות מייצגות יותר את הציונות הדתית, יש את מפלגת הציונות הדתית של סמוטריץ' ואת ימינה. זאת שאלה מאוד מאוד טובה. אנחנו ראינו שימינה הייתה כבר עם מספרים דו-ספרתיים, ואפילו 20 פלוס, וימינה התקבצה, עכשיו היא בסקרים 11-12. האמת שלהערכתי, לנוכח הבחירות הקודמות והניסיון העבר, אפשר להגיד שימינה תתכווץ עוד, נתניהו יודע לעשות את זה ברגע האחרון. חשוב אבל, אם רוצים שתהיה כאן ממשלת ימין, שכן גם הציונות הדתית וגם ימינה יעברו את אחוז החסימה ויצליחו להגיע ל-61 מנדטים. אחרת, תקנו אותי, כתבו לי שקוראים לו סולטן אבו בחר, תודה רבה לדליה מדהלה, תודה רבה שהסברת לי. אז נכון, אז צריך לעבור את אחוז החסימה לפחות, גם בציונות הדתית וגם בימינה, אם רוצים להקים ממשלת ימין כאן, שאולי תהיה להרבה זמן. אריק חנן שואל, מתי יבינו שאם אין חיבור של מפלגות הימין האמיתי, זה למעשה ניצחון של מפלגות השמאל? אריק, בואו נצא לקמפיין ביחד שנינו, ונסביר לאנשים שאם אין חיבור, זה ניצחון של השמאל. אתה צודק לחלוטין. בעיניי הפיצולים הם ממש תרבות לא טובה, ואם היה אפשר באמת לעשות איזושהי מפלגה גדולה שתכיל את הגוונים השונים של הימין, זה היה מאוד מאוד מחזק את הימין. אבל ככה זה. בואו נראה מה שואלת אילנה. שואלים, ביחד כנראה, אילנה ואליעזר בן ארוש, צהריים טובים, שרה יקרה, האם החיסון באמת פוגע בפוריות של נשים צעירות שרוצות להראות בשנה הקרובה או בכלל? טוב, אני כמובן לא רופאה, אבל קראתי די הרבה, גם אצלנו בבית, במשפחה, יש הרבה ויכוחים בענייני החיסונים, ועל פי כל המחקרים שאני ראיתי, הדבר כלל לא פוגע בפוריות, זה הייתה בהתחלה שמועה, שהחלבון שבעצם מתחבר עם החיסון דומה למה שיש סביב הרחם, אבל התברר שזה לא נכון, אבל שוב, אני לא רופאה, ואני לא באמת רוצה לדבר על זה. אלי מוסיף שהבית היהודי הולך עם ימינה, זה נכון, אבל הולך מהצד. השאלה מה בסופו של דבר יהיה, לבית היהודי יש בייס מאוד גדול, עם הרבה מאוד סניפים ואנשים שכבר יודעים איך לעשות בחירות. השאלה היא אם יהיה להם את הדרייב הפנימי ללכת ולסייע לימינה, כשהם לא באמת בפנים, רק על סמך הבטחה של בנט, שחגית משה, נציגת הבית היהודי, תהיה שרה בממשלה הבאה. שאלה מעניינת, האם היא תהיה שרה בממשלת ימין או בממשלת רק לא ביבי? גם שאלה. אז יהיה מעניין לראות עד כמה תהיה התגייסות מהשטח. שואל אותי, עמיחי, האם את משלמת מחיר על זה שאת בערוץ 20? האמת שלא. יכול להיות שפעם הייתי חושבת להיות באופן מובהק אשת ימין שמזוהה עם ערוץ ימני, זה יכול נניח להפריע לי כשאני עושה דברים אחרים בתחום האומנות או בתחומים אחרים, אבל גיליתי שבסופו של דבר לא. ככל שאתה נאמן לעצמך, ככה אנשים מכבדים אותך יותר. כאן בערוץ 20 אני יכולה להיות נאמנה לעצמי ולהגיד מה שאני חושבת, אני לא צריכה לשים פילטרים, כמו שאתם בטח יודעים, הייתי גם בערוצים אחרים, הייתי בחינוכית, הייתי ברשת, הייתי בערוץ 2, של אז, ואז הייתי צריכה קצת לשים לב למה שאני אומרת ואיך זה מתקבל אצל הקולגות שלי שחשבו אחרת ממני, וכאן יש לי את המקום להיות אני, ויש פה גם אנשים נפלאים שזה גם עוזר לי להיות אני, ולכן אני לא מרגישה שאני משלמת מחיר, להפך, אני מובהקת, כשבן אדם הוא מובהק והוא אמיתי, יש לו בעצם מה לתת ומה למכור, ואז
מעריכים אותו יותר. טוב, נירה אלוש כותבת לנו ככה. בן גביר לגמרי לגיטימי וחייבים לשתף את הציונות הדתית בממשלת ימין, ובתור חברת ליכוד אני אתאכזב מאוד אם הליכוד ימשיך לחפש דרכים לא למשול. קודם כל אני אגיד ככה, נדמה לי מהתבוננות מהצד שאיתמר בן גביר עשה דרך מאז שהוא היה נער שובב ופרוע ועד היום, ונדמה לי שהוא הבין גם את השיח התקשורתי וגם את השיח הישראלי. אני חושבת שהצד שהוא עשה למשל של התמונה שבעיניי היא הייתה לא ראויה בלשון המעטה של ברוך גולדשטיין בסלון שהוא הוריד אותה, זה היה איזושהי מחווה נכונה כדי להגיד זה לא, אני לא באמת נמצא שם. אבל מעבר לעניינים האלה הערכיים אמיתיים, יש את העניין הפוליטי. ברור שנתניהו לא יכול לעשות, להביא לממשלת ימין כמו שהוא רוצה בלי הציונות הדתית, ובין השאר בלי תמר בן גביר. ברור שיהיו להם דרישות, ואני מניחה שהניסיון להגיד אנחנו לא איתם, זה כרגע כדי שכלפי המצביעים שהם יותר נחשבים מרכז, ואולי יש להם איזושהי הסתייגות מהציונות הדתית, או ממפלגת הציונות הדתית. אגב, אני לא מתה על הניחוס של ציבור שלם כשם של מפלגה. הציונות הדתית זאת תנועה הרבה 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 יותר רחבה מהמפלגה של ארבעת האנשים שם. מעניין שזה בסופו של דבר עבר את האישורים הנדרשים. אבל בסופו של דבר נתניהו יצטרך את מפלגת הציונות הדתית, כמו גם את הציונות הדתית כולה, על גווניה. שואל ראובן ביבי, למה חברת החשמל מחרימה את ערוץ 20 ולא מפרסמת? אז אתם יודעים מה חברים, יש לי איזשהו סקופ לפי דעתי בשבילכם, יש כמה וכמה משרדי פרסום שמחרימים את ערוץ 20, הם מייצגים כל מיני חברות, אני לא יודעת אם חברת החשמל בתוכם, אני לא מעורבת מספיק, אבל יש הרבה מאוד כוח בעולם הפרסום, ויש כאלה שמנצלים את הכוח שלהם לאג'נדה האידיאולוגית שלהם, הפרטית, גם אם אגב, נניח שיש משרד פרסום שמייצג איקס חברות, שאולי לא כל החברות חושבות שערוץ 20 הוא לא בסדר, אז החברת פרסום לוקחת את זה על עצמה, ואפילו לא מדווחת לחברות. זה מה שאני מבינה, ואני מקווה מאוד שהדבר הזה ישתנה. כן, גם שמואל צמח אומר, יש הרבה פרסומות בערוץ 12 ו-13, ואת ערוץ 20 יש סוג של החרמה, וזה ממש מרגיז. אין לי אלא להסכים איתך, יש סוג של החרמה, וזה מאוד מאוד מרגיז. הציבור, ציבור הצופים שלנו, ההולך וגדל, הוא קניין לא פחות טוב של מוצרי מזון וכל דבר אחר שמפרסמים בערוצים האחרים. ואנחנו גם רואים שהפרסומות כאן כן עובדות ומשפיעות ועושות את העבודה שלהם. אז יש כאלה שלא רוצים לעבוד איתנו וזה ניסיון כוחני שלהם להפיל אותנו, אבל אנחנו לא נקנע. אוסנת גואטה מבקשת שנספר מי מחרים את הערוץ. אני לא מספיק יודעת, אני לא מספיק מעורבת. ואולי טוב שכך, אבל יש כאלה שעושים את זה. חנן כותב לנו בהצלחה לכולם והמון בריאות. תודה רבה. בוא נראה מה שימון אדרי אומר לנו. האמת היא שהליכוד אוהבים את בן גביר, וגם אני בוחר ליכוד ואוהב את בן גביר, רוצה שהוא ייכנס לממשלה בעזרת השם, רק שכאילו הליכוד צולד ממנו ואמרת מילה לא יפה. למה אתה כותב מילה לא יפה? אם היית יושב פה באולפן, לא היית אומר את זה, נכון? אל תעשה את זה. איצי כהן, אנחנו נשאל את השאלה שלך, ואנחנו נענה עליה מיד אחרי הפרסומות. האם לדעתך תיק המשפטים וביטחון הפנים חייב, ועכשיו יש לי את השלום שר המדהימה, שלום גם לך, להיות בידי עוצמה יהודית או איחוד לאומי. טוב, בוא נצא לפרסומות, מיד נענה. שבנו ל-20 לייב ואנחנו עם השאלות שלכם, אז לפני שאני אתייחס לשאלה של איצי כהן, גם לי השאלה אליכם, תכתבו לי למה אתם אוהבים לחיות בארץ. בסדר? מה אתם אוהבים בארץ? תכתבו לי גם בנוסף לשאלות. אז שאל איצי, האם לדעתי תיק המשפטים וביטחון הפנים חייב להיות בידי עוצמה יהודית ואיחוד לאומי?
התשובה היא לא. זה יכול להיות מעניין, אבל אני לא חושבת שחייב להיות זאת התשובה. יש אנשים טובים שיעשו את זה גם בליכוד, אבל בואו לא נחלק את התיקים ואת השלל לפני שיש עוד ממשלה, יש עוד הרבה בדרך לעבוד ולעבור עד שתהיה כאן ממשלה. שמעון אדרי כתב שהוא, רואים את זה? שהוא מצטער על המילה לא יפה, אבל זה מה שהוא מרגיש, לקחתי. אוקיי. ככה, שואלים, למה נציגי השמאל לא באים להתראיין בערוץ? האמת שזה לא כל כך מדויק. נציגי שמאל באים, לא כולם, השמאל הקיצוני פחות מתחשק לו לבוא ולפעמים לתת תשובות לשאלות קשות. אבל יש כאלה שכן באים, ואנחנו מברכים כמובן את כל מי שמגיע לכאן להתראיין, מכל קצוות הקשת הפוליטית, באמת במה פתוחה. אתי כותבת לנו ככה, כדאי לבקש מהצופים העיקרים של ערוץ 20 להדהד הרבה מהכתבות והתוכניות של הערוץ, על מנת שאחוזי הצפייה יגדלו וילכו על חשבון ערוצים 11, 12 ו-13. אתי, תודה רבה, אנחנו רוצים עוד הרבה צופים נאמנים כמוך, צודקת, מצוין. שמואל צמח, נדמה לי שכבר הקראתי משהו שלו, אבל ניתן לו עוד. לטעמי, כותב שמואל בנט, יותר מתאים, במיוחד שנותן תוכניות. כמובן אין מה לדבר על הימניות, כי הוא הוכיח פעם אחר פעם כמה הוא ימין, כשר ביטחון, המנהרות וכו'. יותר מתאים למה? האם לראשות ממשלה, או להיות שר ביטחון, או להיות שר למשפטים וביטחון פנים, כמו ששאלו קודם? שאלה מעניינת, בעיניי כרגע יש את יתרון הניסיון לנתניהו, יכול להיות שבנט יוכל לגדול לתוך התפקיד הזה. אני שואלת את עצמי תמיד, מי הייתי רוצה שאם חלילה אנחנו יוצאים למלחמה יהיה בראש המערכת? תשאלו את עצמכם גם אתם. טוב, עכשיו מה עוד? אבישי גבאי כותב, יש כל כך הרבה דברים שקשה למנות, הכי חשוב זה שאין לנו מקום אחר מלבד ישראל. האמת נכון, אין לנו מקום אחר. אז זה יפה ונכון, הרבה כותבים את זה. ושימון ופאינה סוויסה המשורר, אופה. אז כותבים לנו ככה, שלום, אני שמעתי שאתם עוברים לערוץ 14, חשבתי להציע שם לערוץ, והוא ערוץ האמיתי. ולמה האמיתי? כי אין כאן שקר, הכל אמיתי, אני לא מחליף אתכם. אתה יודע, האמת, זה דבר שכל אחד מסתכל עליה אחרת ובאופן סובייקטיבי. אני מוכנה להגיד שזה ערוץ האמיתי. האם כל אחד יסכים איתנו, יכול להיות שלא, אבל בסדר. פנינה אקסול גם כותבת, למה אוהבים את הארץ? כי אין לנו מדינה אחרת שתגן עבורנו ורוצים לשמור אותה. נכון? זה בהחלט. כללות שאני רואה פה שנכתבות לא יוקראו, מצטערת, תשמרו על הפה, ואז אני אקריא מה שאתם כותבים. נווה קורנה יקרה, כותבת לנו, ז'בוטינסקי אמר ככה, יהודי אינו לומד מן ההיגיון, אלא מן הקטסטרופה. 75% מהנדבקים החדשים, בני פחות מ-39, לכו להתחסן למען בריאות הציבור. אני כל כך כל כך מצטרפת למה שאת אומרת, נווה. אני מבינה את החששות של מי שחושש להתחסן. האמת שהיו הרבה מגפות בעולם ש חששו להתחסן, אבל רק בעזרת החיסון זה עבר. למשל, אני אספר לכם סיפור מעניין. הייתה אישה מדהימה, יהודיה, תלמידת חכמים וגם עשירה גדולה ואשת עסקים שקראו לה פרחה ססון. היא בת למשפחת ססון העיראקית וגדלה בהודו ובגיל מבוגר יותר עברה ללונדון עם משפחתה. והיא סייעה בחיסון, בהבאה של החיסון נגד הקולרה שהייתה אז בהודו,
והחיסון הזה באמת פותח בהודו, והיא גם מימנה את המחקר, ואחר כך עברה ועזרה לאנשים להשתכנע להתחסן. תמיד שיש דבר חדש, אנחנו חוששים, אנחנו לא רוצים להכניס משהו זר לגוף. אני לא יודעת, לא רוצה להיות רופאה. אני אגיד לכם שאני משתדלת לסמוך גם על הרוב וגם על המדע, וגם על הרבנים. אז אני רואה שבעצם הרוב אומר שבאמת זה חיסון שהוא לא מזיק. ורוב המדענים, רובם ככולם, מראים לנו כמה זה חשוב. ואנחנו גם רואים שרוב הבעיות שנמצאות עכשיו, זה קורה דווקא בגלל המחלה ולא בגלל החיסון. ולכן אני אומרת לעצמי שהסיכון הוא קטן יותר מהסיכוי שאנחנו נעבור את המגפה הזאת בשלום, ולכן אני החלטתי להתחסן. אתם יודעים שאנחנו יוצאים לכביש ולנהוג, אז אנחנו יודעים שחס וחלילה זה לא 100% שאנחנו בטוחים. אנחנו יוצאים מהבית למרות שזה קצת מסוכן, אבל אנחנו עושים את השיקול הזה ואת החישוב עלות תועלת, ומחליטים לצאת מהבית, כי בבית היה הכי בטוח. ולכן אני חושבת שגם אם אנחנו קצת חוששים, עדיף ללכת להתחסן. אסף כותב לנו, שומרים את השבת, אני לא רואה בשבת חדשות גם כשאני חילוני, אבל להכניס פוליטיקה זולה של 12 ו-13 לתוך המשפחה, ב-24 שעות שמוקדשות למנוחה. כן, בכלל, לא כדאי לדבר פוליטיקה בשבת. לא יודעת מה אתם עושים על שולחן שבת, וממילא אנחנו עכשיו אוכלים במשפחות גרעיניות, אז אין צורך לטחון את הראש על פוליטיקה. תדברו על ארץ ישראל, אם זה מאוד מאוד חשוב לכם להיות באזור הזה, אבל אם לא, פרשת שבוע, סיפורי חסידים, סיפורי חכמי המזרח, אז לחלוטין עדיף מכל פוליטיקה אחרת. איציק כהן כותב לנו, אני חוגג 6 חודשי גמילה מערוצי, אוי לונג, 11, 12 ו-13. כן, אז לא היית צריך לכתוב את הגבלס הזה, ממש לא, אבל אם היו לך תופעות לוואי אז תכתוב לנו. מה עוד? אני צריכה לסנן כל כך הרבה, למה אתם כותבים מילים לא נחמדות. אוי, לסיים. אנחנו צריכים לסיים. אנחנו ניפגש מתישהו בפורמט הזה, וכל הלילה, ב-11 בלילה, מוזמנים לחדשות הלילה להיות איתי, לסכם את כל חדשות היום. שיהיה לכם יום מצוין, להתראות.